כאבו, לא רק אני קיבלתי ככה, היו בפנים עוד יהודים האסירים, ואותנו היו צריכים להביא לאחד היערות גם כן לג'ילבה כדי לגמור. פרדוקס קטן, אני כשעברתי ליד הבית כנסת הגדול הספרדי וראיתי אותו שרוף, התרשמתי כל כך. העולם קרד, היה בית כנסת גדול ויפה עם שני צריכים ועם אורגן, והחתונות שם היו נעשות כל כך יפה עם קורלה, דווקא מעניין מאוד, שם הקורלה הייתה שרה את מרש החתונה מטנהויזר של וגנר, דווקא של וגנר ולא מרש החתונה של מנדלסון, פרט קטן. לא התרשמתי מהיופי שלו, מהניקיון שלו, פתאום הוא היה חרד, רק אש ומהספסלים היפים שהיו מארון התורה, שום דבר. אני מחפש על הרצפה, ראיתי איזה פרגמנט קטן של אור מתורה, לקחתי ושמתי אותו בכיס. כשהלגיונרים תפסו אותי, מצאו את זה. מה זה יהודי? אז אני אומר, חלק מתורה. זה לא מין איזה הודעה, איזה מכתב שאתה מעביר, ומה פתאום אתה רואה שזה שרוף. אני לקחתי אותו, תאכל את זה. אכלתי את התורה. הצטרפתי, נאלצתי לא עושה את זה, אני לא זוכר איזה טעם היה, אבל אל תחשבו שאני נהייתי יותר חכם מאז שאכלתי את התורה. זה הבדיחה הטרגית שלי, אכלתי את התורה. ואחר כך, ברגע של תשומת לב שלהם, פתחתי בדהירה, הם התחילו לירות אחריי באקדחים, אבל לא השיגו אותי. הגעתי בריצה הביתה, הגעתי להוריי, הגעתי בחזרה, כמו שאומרים, לנמל מבטחים, וכולם שאלו, מה קרה לך? מריוס קוטר, הבן דוד, סיפר להם שנעצרתי. הוא חזר בחזרה מדרכו וסיפר להוריי, אבל מה אתה תספר? לא יכולתי, היה לי הלם במשך יום, חצי יום, יום וחצי, גמגמתי. לא יכולתי להתבטא, לא יכולתי לדבר. ההשפלה שלי לקבל מכות מאחרים, ועצם הדבר שיצאתי מהמוות, הצלחתי לברוח, הצלחתי להציל את עצמי. אני רוצה לספר אבל שוב פעם על המצב הפוליטי ברומניה. ב-1941, אחרי הפרוגרום של רומניה, של הלגיונרים, הגיע לבוקרשט שגריר חדש לשגרירות הגרמנית, הברון מנפרד פון טילינגר. מובן, אנחנו ידענו הכל עליו, ידענו שהוא הצורר, היה הצורר של יהדות סלובקיה, שהוא גמר שם עם כל היהודים, הוא יצר את הטרזיינשטאט וזה, ואחר כך נשלח לבוקרשט. המזל שלנו עם הצורר הזה הייתה שהוא היה מהאס"א, מהמעטים של האס"א שניצלו בלילה שהאס-אס רצחו אותם, עם הקפטן רם שלהם המפורסם. ואז הוא תמיד היה בקונפליקט עם האס-אסים, היה אמנם דיפלומט, והוא התיידד מאוד עם אנטונסקו, ואנטונסקו שמר על היהודים כביכול בגלל הכופר שהם שילמו. אז כך שכשהצ'ור בא פרנק ואייכמן באו לבוקרשט לבקש את היהודים, את גירוש היהודים לצפון, לפולין, לאושוויץ, אז אנטונסקו התנגד, ומובן גם קיסינג'ר דחה את העניינים, אמר בוא נחתיות, הוא היה ביחסים לא כל כך טובים עם האס-אסים. הפרט הזה הקטן אולי הציל את החיים של רוב היהדות רומניה. מנפרד פון טילינגר היה ברון גרמני די, לא הייתי אומר שהיה חביר ביותר, אבל בכל אופן הוא לא היה כמו האס-אסים, והוא הבין את רוח המחשבה של אנטונסקו. אגב, אנטונסקו חשב שאם אנחנו היהודים נמצאים בבוקרשט, אנחנו הארטילריה, התותחנות האנטי-אווירית נגד מטוסים הכי טובה. האמריקאים לא יפציצו
את בוקרשט ולא יבואו לשם. הוא קצת טעה, ב-44, ב-4 לאפריל האמריקאים התחילו להפגיז גם את בוקרשט. הרבה צעירים עברו אז מהיהדות שלהם. אנחנו לא ידענו, היינו מבולבלים לגמרי, רצינו למצוא משהו לפתרון היהודי. ידעתי, הדת לא יכול לתת לנו את הפתרון שראינו. כל מה שנעשה שם, כל מה שנעשה אחרי 1940, כשרומניה נתנה את השטחים שלה, אז לא ידענו לאן לברוח, מה יהיה עתידנו. אז כולם היו נוסעים או חלק לבוקובינה לנורד, חלק לטרנסילבניה, הצד ההונגרי, וחלק לבסרביה כדי לברוח מהיטלר. גם אני יום אחד נסעתי לגל"צ, עיר נמל בדנובה, שם יש לי משפחה, אחותי הייתה לי משפחה, האחות של אבי, זיכרונה לברכה, גיזל, והיה לו הבני דודים שלו, ולדמן, בן אלה אחד, ברל ולדמן, שהיה קונסול כבוד של טורקיה, היה להם וילה, בית מאוד יפה עם מרתף של יינות ועם מולגנית מולדבית, דיברו רוב הזמן צרפתית. מרסל פרוס היה האל שלהם על הרשש דו טאם פרדו, בחיפוש על הזמן האבוד היה האל שלהם. באותה התקופה דיברו רק צרפתית, לא מסנוביות, ככה זה הערה של פרובינציה שכולם, צרפת הייתה עם השפעה תרבותית על רומניה הגדולה, אז כולם, גם אני בין היתר דיברתי קצת צרפתית, הרגשתי מאוד טוב שמה, ואני רציתי גם כן לברוח לבסרביה, אבל כמובן כל המשפחה שלי משם טלפנו הביתה להוריי שאני רוצה להסתלק וזה, אז הוריי טלפנו בחזרה וביקשו מהם שיעשו את כל המאמצים להשפיע עליי שאני לא אברח, וככה זה היה באמת. הם עוררו בי את המצפון, היה מין מאבק בתוכי, או אני או שהם. אם הייתי יוצא הייתי משאיר אותם לכופר לגרמנים ולרומנים, ברחתי לקומוניסטים, ואם הייתי נשאר, מה זה יהיה איתי? מה זה עם כל הדור הצעיר? במובן אז חזרתי לבוקרשט בחזרה, עברתי אבל קיץ יפה שם, לא ידעתי שכמה שנים אחרי זה אני אעבור באותן הדירות, אבל בצורה אחרת, בתור אסיר. טוב, חשבתי בכלל שהקומוניזם הוא יהיה לנו פתרון, בפתרון 1940. נוסף לזה, נהניתי מאוד מספרייה מחתרת, כשנכנסתי ליוניון, לאיגוד הצעירים הקומוניסטים. היה להם ספרייה עם ספרים די טובים. ברומניה הייתה מין דיקטטורה גם תרבותית, לא כל ספר היה נכנס. איגנציו סילוניה שכתב פונטמרה הייתה תחת השולחן. ספרים על סוציאליזם, מרקס או אנגלס או זה, היו גם כן, יכולת רק במחתרת לא לקבל אותם. והספרייה הייתה מין מזוודה ניידת, שפעם אחת גם אני קיבלתי אותם, הבאתי אותם הביתה, מובן בלי שהוריי ידעו, והייתי איזו תקופה של כמה שבועות ספרן מחתרת של האיגוד הקומוניסטי, אבל אחר כך הבאתי אותה מזה. אם הקומיסריאט של משטרה הייתה תופסת אותי באותה תקופה, זה לא היה דבר פשוט. הדבר לא יודע איך היה מסתיים. טוב, היה לי ביטחון עצמי, ידעתי שאבי עם שוחד ועם היחסים שלו יוציא אותי גם כן. ככה, אבל בכל זאת היה פחד. חשבתי באמת שהפתרון, עד שקרה עם הפקט הברית הגרמני-רוסי, שליטבינוב, שר חוץ, הודח, ומולוטוב עלה במקומו, הוא חתם עם ריבנטרופ בברלין את הברית הלא נון אגרסיון, הלא התקפה, הצד השני. סטלין התחיל עם הקומפלוט שלו עם המרד, עם הגנרלים. הגרמנים הרעילו אותם דרך השגרירות שלהם בפראג,
שהגנרלים רוצים לעשות פוש נגדו, ואז סטלין הראה כמה מרשלים, בין אלה את המרשל טוחשבסקי, מפקד חיל האוויר יהודי, איש מאוד סימפטי וזה, ואנחנו שוב פעם איבדנו אל אחד, ראיתי שהקומוניסטים גם כן לא בשבילנו, מה נעשה לו, ועובדיס, לאן ללכת, איזה כיוון, טוב, זה היה מצב מבולבל בשביל בחור צעיר בין 15, 16, בסך הכל לאן תלך, ואתה רואה את העתיד, אתה לא צריך להיות שחקן שחמט גדול כדי לראות 2-3 מסעות קדימה בלוח השחמט הזה, שהחיים, ההיסטוריה, שרק החרב של דמוקרטיה כל הזמן על הראש שלך. בינתיים יצא חוק שהתחיל מגיל 16, כל נער בן 16 צריך להתגייס לעבודה של תהילתית, זאת אומרת לא תהילתית, עבודה אזרחית זה נקרא. ואז לקחו אותנו בחורף ואחת לנחות את השלג ברחובות, סידרו ממש גדודים כאלה עם מחלקות ועם זה ועם שוטרים רומנים או חיילים, סידרו והיינו מנקים את הכניסות בתחנות רכבת, כניסות של רכבות. היה די קשה, ראשית כל שתדע שאתה נמצא בגדוד כזה, לא יודע מתי אתה מגיע הביתה לישון, לא היה לך אוכל, לא נתנו לך אוכל. מה שהיית מביא סנדוויצ'ים וזה, ובדרך היית נכנס לשתות איזה כוס תה לאיזה בית קפה או זה. גם כן איזו תקופה של לא סימפטית הייתה. אחר כך לקחו אותנו למחנה פרס, כן ב-41, ולקחו אותי לפוליגון, זו הייתה יחידה שהייתה חופרת מין ביצורים כאלה בשביל מכונות עירייה שהתאמנו, מין מקומות לירי בשביל הצבא וכל מיני עבודות. משם עברתי לוועד הפטרונה של המרשל, של אשתו של אנטונסקו, היא הייתה מין כמו ויטו כזה, הייתה שומרת על אינטרסים של חיילים, של עניים, ובנו קנטינות ומסעדות, והיה יחידת בניין שהייתה צריכה פועלים בנאים, אז הייתי בתור פועל שחור בבניין הזה, השתמשתי. היה שם גם קריירה של, זאת אומרת, מכרה של זיו-זיו, ועבדתי בזיו-זיו והוא שם, אבל לא הייתה עבודה קשה, בפוליגון הייתה יותר קשה וזהו. ואחר כך שלחו אותנו למחנה בדואגה, שזה בדרום מולדביה, שם זה היה מחנה של הארגון טוד, טוד זה T-O-D-T, לפי שם של מהנדס טוד, זה לא ראשי תיבות ולא מוות כמו שמצלצל בגרמנית, זה היה מהנדס טוד, ארנסט טוד, קראו לו, שהוא ב-1934 מהמוקדמות יצר בגרמניה חברה לבניית לסלילת כבישים כדי לתת עבודה לגרמנים, וכשהיטלר לקח את השלטון הוא קיבל את הבניית קו זיגפריד, ואז הוא נכנס בתור, עם כל הארגון שלו לצבא הגרמני, נכלל בצבא הגרמני, הוא קיבל דרגה של מייג'ר ג'נרל, והוא נהרג ב-1942 במטוס, לאחר שתכנן את הציר האטלנטי. בציר האטלנטי הוא עבד, אגב, יעקב קלאוזנר היה קצין בציר האטלנטי, פסאודו קצין, זאת אומרת, עם ניירות של קצין. אני רוצה להגיד כמה מילים על דואגה. דואגה זה מין מחנה של עבודה, איפה שאני חוזר, הארגון טוד הזה היה מייצר מין בטון, פלטות בטון של 4.5 טון, 3.5 טון, בשביל לבנות פילבוקסים איתם. בתוך המחנה היו כל מיני יהודים וכל מיני אומות, אפילו נדמה לי גם קומוניסטים, והשמירה הייתה בידי חיילים של ולסוב, האוקראינים, אנשים מאוד אכזריים, וגם רומנים, חיילים רומנים, ומובן הטכנאים היו גרמנים, והיו מייצרים את הפלטות האלה
ממיסים אותם בעגלות או ברכבות ומביאים אותם למקום ובונים קו ביצורים בצפון מולדביה ובזה. אנחנו עבדנו בביצורים האלה ולעשות את הפלטות האלה. במחנה זה היה מין דבר כזה, ברקות גדולות, ציפים גדולים, חצי באדמה וחצי מעל פני האדמה. בתוך ציף כזה היינו מתגוררים 100, 120 איש, 150 איש, אני לא זוכר, והיינו משתדלים להיות יהודים מאותם אזורים, או לפחות מאותו המעמד ביחד. היו כל מיני אנשים, כל מיני שונים ומשונים, מה להגיד, כל מיני מקצועות היו שם, היו סוחרים, היו מבוקובינה סוחרים בינלאומיים, היה אפילו קרופיה, קרופיה זה נקרא זה שמחלק את המשחקים לרולטה ממונטה קרלו, ואחת קופאי של בנק, אחד היה צ'לן מהתזמורת הפילהרמונית, הצ'לן הזה היה מנגן פנטסטי עם כינור בין הרגליים כאילו שהיה צ'לו, והיה עושה לנו קצת שמח. הכינור היה של קצין מפקד המחלקה, צועני זקן בן 45, משהו כזה, אז זה היה נקרא זקן, אני לא יודע איך הוא הגיע להיות קצין בצבא הרומני, והוא לא ידע, אבל הוא מהאזור שלי בוקרשט, ועוד ואני דיברתי את אותו הניב של רומנית איתו וזה, והוא היה אדם חביב מאוד, ידע מה הגרמנים, הגרמנים הרי חיסלו גם את הצוענים, גם את היהודים, אז הוא גם לא אהב אותם כל כך, אבל הוא היה מין קורבן מהצד השני. אז היה לו כינור כמובן, והוא היה מכיר גם את דודי מבוקרשט, היה לי דוד צלם עם כמה חנויות צילום וזה, ואותו הדוד הכיר אותו, הוא היה מנגן באחד המסעדות, אני יודע, אז הוא היה מאוד טוב איתי, והוא היה מלווה לי אפילו את הכינור הזה, בכדי שהצ'לן יוכל לנגן. ככה אני הייתי שומע את הרפסודיה בלוך, של בלוך שלמה, הוא היה מנגן דברים יותר קלים כמו האינטרמצו של קבלריה רוסטיקנה, והיית יכול להפליג מהמחנה הזה, מהמקום הזה הגרוע, להפליג קצת לחופש על כנפי המוזיקה. צעיר היית ולא היית חושב די פרופונדי, זאת אומרת עמוק מדי לא היית חושב, בכל זאת הייתה קצת תקווה שאתה שומע על מוזיקה ומוזיקה טובה ואתה רואה שקיים אומן שיודע לייצר את המוזיקה ואת האווירה, היה טוב. לפעמים הקרופיירים והאלה הבינלאומיים מבוקובינה שידעו גרמנית פרפקטית, אפילו יותר טובה מהגרמנים, היו מוזמנים אצל הגרמנים לשחק איתם קלפים, והם ידעו פוקר לשחק, והם היו מאסטרים כאלה שתמיד היו מרוויחים ומשיגים איזה בקבוק משתה, וזה היה שמחה גדולה לקבל באזור ההוא איזה משהו. תנאים סניטריים כמובן לא היו קיימים, אבל ליד המחנה, זה היה בחודש מאי, אפריל, מאי ויוני, היה נחל על יד זה, והשתדלנו לשמור על ניקיון, אחרת לא יודע מה היה קורה איתנו. בכל אופן, ככה התחלתי לחשוב על הבריכה מהמחנה הזה, להגיע הביתה. אם הייתי מגיע הביתה לאור יום, אז השכנים היו מוסרים אותי, ומובן להוריי צרות. הייתי צריך להגיע לביתה של חברתי, הייתה לי חברה שם בבוקרשט, אז ברחתי פעם אחת, הגעתי עד לתחנת הרכבת שהייתה סמוכה, ומיד כשרציתי לעלות על איזה רכבת ככה להסתנן, ראיתי ז'נדרמים שמה, חזרתי למחלקה, כולם לעגו לי, מה זה חזרת? היית כבר בבוקרשט מובן, טוב שלא תפסו אותי, אני לא לעשות מזה אלבון גדול, אז תכננתי עוד בריכה, והפעם פגשתי את בנו בראונשטיין, הוא היה בן 15 וחצי, 16 רק איתי, פגשתי אותו, הבן דוד שלי מגלץ, ואמרתי לו בואו נברח לגלץ, נקודה קרובה ביותר
לדואגה. והצטרפו מיד אלינו עוד 4-5, שאמרו, כולם תפסו לאותו הטרנד, ובאמת לבנו בראונשטיין, לבן דוד שלי, היה לו פיקס של הנחה על רכבות, נדמה לי, הוא לא היה צריך לשלם רכבות, היה בן של נכה גדול ממלחמת העולם הראשונה. מוריס, הבעל של הדודה גיזלה מגל"צ, הוא סבל מאוד ממלחמת העולם הראשונה, ונחשב לגיבור לאומי וזה, אז הבן היה לו רישיון כזה, הוא חשב שעם הרישיון הזה הוא יעבור. באמת הגענו לתחנה, הצלחנו להסתנן לכמה קרונות מסע, רק התחלנו לעלות, פתאום הרכבת נוסעת, פתאום בזמן הנסיעה מתחילים לעלות הז'נדרמים, אני הייתי מוסתר בין קש בקרון מסע, ומי נתפס? הבן דוד שלנו. שואלים אותו, אתה לבד? הוא מוציא, אני בן של נכה, שום דבר לא עובר, יורי פאק, מי עוד איתך? אז הוא הרשין עלינו איפה אנחנו. מובן, עשו אותנו, את הרכבת לא החזירו, הגענו איתה באמת לגל"צ לעיר הנמל אחרי איזה 4-5 שעות נסיעה, ושם העבירו אותנו לסקוריטה, סקוריטה של המשטרה. איפה זה? בבית של ברל ולדמן. באותו הטוב שהייתי שם וטעמתי כמה שנים לפני זה את היין הטוב וזה, ושמעתי את כל השיחות האלה, סלוניות שם באווירה הזו. באותו הבית נכנס עם כל מיני פושעים, עם גנבים, עם זה. אז הייתה מדיה, היו מחפשים צנחנים רוסים, חשבו שאולי אנחנו צנחנים רוסים שבאים לעשות סבוטאז' שם, אנחנו אמרנו, אנחנו יודעים שברחנו ממחנה, אני רוצה להגיע לבית שלי, לזה. לקחו אותנו לחקירה, הרומנית שלי עזרה לי, ראו שאני לא, בכל זאת, הייתי בחור צעיר וזהו, מה לי ולזה, ולרוסית, והמבטא שלי אפילו לא הייתה עם משהו רוסית, וראו בחור צעיר, אז השאירו אותי בפנים שמה, ושם אני חוזר, היו כל מיני אנשים האלה שבאו, שהיו להם משפחות, היו באים ומביאים להם אוכל. המשטר היה די חופשי למקומים, והם מביאים להם אוכל, אז זה גם אני הייתי שותה קצת חלב, מקבל היות והאוכל של הרומנים זה אפס. הדודה שלי כמובן לא ביקרה אותי, לא קיבלתי, האחות של אבא, לא קיבלתי אף סיגריה ממנה, לא צ'צת, לא זה, שבזה עשו כאילו שאני לא קיים. על אף על פי כן שלבן דוד שלי נתנו לו חופש, והוא הגיע הביתה. וצין הגיע לבית. והוא ידע שאני נלקחתי לסקוריטה. טוב, מה אני אעשה? למזלי נתפס גנב גדול רומני, גם כן מהאזור שלי מבוקרשט, אבל הוא היה פורץ למכונות גרמניות, גונב אותם ומוכר אותם לשוק השחור, והוא מיד התיידד איתי, והיו לו כסף והיו זה, והוא הציע לרומנים באחד השיחות שלו, מה אתם מחזיקים? יש לו כלבים עשירים בעיר, בחור שכזה, הוא לא חופשי, הוא ילך איתכם לקרובים של קרובי המשפחה שלו והם ישלמו את הכופר ותסגרו עיניים, אתם תשלחו אותו בחזרה לגרמנים או מה תעשו איתו. ככה עשו, יום אחד בא בלש, שם לנו את הזיתים על הידיים, בוא איתי איפה גרים הקרובים שלך. חשבתי אם האחות של אבא מפחדת לבוא אליי, למה לי לעשות לה קומפרומיס? היה לי עוד בדודה טוני ולאזר רוזנפלד שעליהם החנות של שורף גדול, שענות וזה, ושם במרכז בוקרשט. ואבי לפני 5 או 6 שנים חיתן אותם. הוא היה הסנדק שלה וזה, לא היו לה הורים, ואבי עשה את הכל וזה, ואני גם ביקרתי אצלה לפני כמה שנים, וציבלו אותי יפה. חשבתי אני אלך לשם ואולי היא תשלם את זה. הסכום היה, הכופר היה מינימלי, אז נכנסתי איתם שמה. טוני, מה נשמע? היא הייתה שמה, והוא, מה שלומכם?
אז הוא אומר, אתם מטילים אותו, תקראו אותו. הם הסתכלו עליי, לא, אנחנו לא מטילים אותו. חשבתי, אני אומר לכם, לא רק ההשפלה, אבל הדבר הזה בחור צעיר, שכל תקווה הייתה, רציתי לחזור הביתה לראות את ההורים, התגעגעתי גם לחברה שלי, בגיל הזה גם הרומנטיקה, גם החלומות שלך, אדם חי תמיד כל כך הרבה אשליות, עשיתי לי אשליות כאלה, המשפחה הזאת תבוא, תשלם כופר, הייתי רגיל מבית אבי, מאבי, מה הוא היה עושה בשביל זרים, אפילו לא מדבר על זה שם. טוב, הזהירו אותי לשם, לא צריך להגיד לכם, הזהירו אותי לדרגה, שם בדרגה לפני הגדוד נתנו לי את המכות הטרדיציונליות, איך קוראים לי, המכות האלה שהיו נותנים לכל אסיר שבורח לפני הגדוד כדי שידע מה יהיה גורלו של זה, והכניסו אותו לתינוק. הכניסו אותו לתינוק איזה 48 שעות, והיה מן ארון ככה בשמש גדול, יכולת להיות בעמידה רק בפנים, אבל אני יכולתי גם לברוח עם הדמיון שלי גם מהארון הזה, הייתי שורק לי אופרות או סימפוניות, או זה, יכולתי כל הזמן לדמיין לי זה, אבל בכל זאת הייתי בתינוק, לא חשוב. העיקר יצאתי החוצה מזה, והיה לי ידיד אחת, הסמל, בחור מאוד טוב ומאוד ארגון מהסביבה שלי מבוקרשט, שהיחידי שיכול היה לדבר איתי בניף שלו, והסמל הזה עזר לי תמיד, היה בסדר, היה נצוי בבוקרשט והיה לו ילדים, והוא אמר לי שהמצב הוא מאוד גרוע, הרוסים הגיעו כבר לצפון רומניה, והיה די כבר, נחתו כבר בנורמנדיה, וכאן מדברים האוקראינים, האססים והגרמנים, מיד לעשות שמח עם כל האלה, לחסל את הקמפ. לחסל זאת אומרת להעמיד כמה מקלעים, לעשות שם איזה טבח רציני. הם היו יכולים לעשות את זה. אז מה עשיתי? הוא אמר לי, כל עוד שאתה יכול, תברח. הסמל שוב עזר לנו, שעשה את הקריאה של כל השמות כדי לחזור למחנה, נטש את השם שלי, ועוד יהודי אחד מאותו העיר בוקרשט, יהודי פורסט היה שמו, שביקש ממני שרוצה להצטרף אליי, ונתן לנו תדריך, הפעם לא לברוח אל כיוון תחנת הרכבת של דרגה, אלא ללכת ברגל כמה כפרים לתחנת הרכבת של מרששט. מרששט זה עיירה גדולה, איפה שקרב דמים היה ב-1917. שם זה אזור של יינות וזה, והגעתי שם עם פורסט לזה. בדרך היינו, בלילה היינו מוכרחים ללכת לקוף את הכפרים כדי שלא נתפס על ידי העיקרים. גם הם עשו ציד מכשפות וציד צנחנים סובייטים. אני הייתי עם כמה חולצות מלובש, כל ההון שלי וכמה, כל מה שהיה לי, ואיזה מין מעיל כזה חורף ארוך ביוני, ב10 ליוני, זה היה 1944, כמה ימים אחרי הדי-דיי, וזה, והגענו לאיזה כפר, והיה לילה, פתאום אני רואה עדר ורואה צאן, עדר של עם פעמונים, עם זה, אז מה אני אומר לפורסט, בוא נשכב ישר בתוך העשב. הצאן עובר על ידינו ובינינו, ואני שומע את הפעמונים ואת הכבשים אוכלים את הירק על ידינו, על יד הראש שלנו. אני מגרש אותם קצת עם היד, עם פנים למעלה. פתאום באים שני רועים בני 15, ומי אתם? אני אומר, אנחנו איבדנו את הדרך, אנחנו, איפה הז'נדרמריה? אנחנו בדרך לז'נדרמריה, לא משטרה. איפה זה, לא יודעים איך להגיע לדרגה. אז הוא אומר לנו, זה שמה. אנחנו צרכנו לכיוון הפוך. הם הגיעו לנו לכיוון לא נכון. הם פחדו מאיתנו ואנחנו פחדנו מהם. אז בחושך נפרדנו והתחלנו ללכת לכיוון ההפוך, מה שהם נתנו, לא היה מצפן, לא היה לי מפה, לא היה לי כלום, אבל מרחוק שמעתי
קטרים, שמעתי רחבות, זאת אומרת, יש תחנת רכבת שם. התקרבנו, זה האזור של כרמים, נכנסנו בטרן אחת, פתאום כמו פטה מורגנה בין הכרמים, צצה גם התחנה בחושך ככה, רואים בלי פנסים, זה הבלקאוט מפחד של הפצצות, כל תחנה